הגמרא בחולין דף זין אומרת, אמר רבי חנינה, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים, גוזרים עליו מלמעלה, שנאמר, מאדוני, מצדי גבר קוננו. זאת אומרת שאם גזרה מלמעלה שיהיה מגפה בעולם של הקורונה וכולם ייכנסו לבידוד ויפסיקו את כל הפנאי, קוראים לכל הדברים האלו, תיאטרון, קרקס, ספורט וכל פנאי. יש לאנשים פנאי לבוא, להתעסק עם העולם הזה ולשכוח מהקדוש ברוך הוא, לשכוח מכל הטוב שהוא נתן לנו. אז הקדוש ברוך הוא אמר עכשיו, גזרה, אצבע אתה לא יכול להרים, כל שכן כל הדברים שקורים היום. מה לעשות? אין יותר פנאי. כנס לבידוד, תעשה חשבון נפש. מה קורה איתך? איפה אתה נמצא? איפה אתה מונח? איפה אתה בעבודת השם? אז אלו שמאמינים בתורה, ביהדות, הוא יודע שכל המטרה פה, יש פה סיבה אחת לעשות חשבון נפש. ולמה בעצם המגפה הזאת באה לעולם? כי החטאים והמעשים שלנו גרמו להביא אותנו לדבר הזה. ידוע שהגמרא מספרת, מסכת ברכות דף למד ג' עמוד א', שנו רבתנו, מעשה במקום אחד, שהיה איזה נחש שבא והורג את הבריות. באו והודיעו, אומרת הגמרא, לרבי חנינה בן דוסה, אמרו לו, רבנו, יש פה איזה נחש אחד, כל יום יוצא מהמערה שלו, הולך, הורג אנשים, השם ירחם שמו ויציל, מגפה. פעם היו מגפות של עריות, נחשים, דברים קשים. רבנו, אומרים לו, בבקשה תעזור לנו, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אמר להם רבי חנינה בן דוסה, בואו תראו לי איפה הבית של הנחש הזה. הוא אומר את הגמרא הקדושה, הלכו, הראו לו את החור שלו. בא רבי חנינה בן דוסה, שם את העקב על פי החור. יצא אותו נחש, מה עשה? נשך את רבי חנינה בן דוסה ברגל. ומת אותו נחש. במקום שרבי חנינה בן דוסה ימות, מי מת? הנחש מת. אומר את הגמרא הקדושה, לקח רבי חנינה בן דוסה את אותו נחש, תלה אותו על הכתף, והביא אותו לבית המדרש. ואמר להם בבית המדרש, ראו בניי, אין הנחש ממית, אלא החטא ממית. באותה שעה אמרו, אוי לו לאדם שפגע בו נחש, ואוי לו לנחש שפגע בו רבי חנינה בן דוסה. אנחנו רואים רבותיי מהמעשה הזה של רבי חנינה בן דוסה, זה לא איזה סיפור ומעשה שעם נחש והצדיק, והוא עשה ניסים ונפלאות, לא. זה יפה, הצדיק, ניסים ונפלאות, חזק וברוך. אנחנו רבותיי רואים פה מהמוסר השכל שרבי חנינה בן דוסה אומר לבית המדרש ולנו לכולם, אין הנחש ממית, החטא הוא זה שממית. הנחש הוא בסך הכל סיבה ומסובב שהקדוש ברוך הוא עשה אותו שליח ללכת ולהרוג בני אדם. אבל הנחש הזה הוא לא ממית. אתם יודעים מי ממית? החטא, החטאים, העבירות. הפריצות הנוראה, הזנות, אנדרלמוסיה הבאה לעולם, הנחש, זה אנדרלמוסיה הבאה לעולם, למה? בגלל הפריצות והזנות שאנשים חוטים בהם. אין הקורונה ממית, אלא החטאים של בני האדם, הם אלו שממיתים, שהולכים גברים עם גברים, נשים עם נשים, עם נשים נשואות שזה יארג ועד יעבור, עדיף למות ולא לחטוא בדבר הזה, למות, למות. אנשים הולכים בפריצות נוראה, חוטים בלי סוף, זה רבותיי, החטאים האלו מביאים את הנחש, את הקורונה, זה מה שמביא לנו צרות.